מן הסתם סיפור האפודה, החולצה, אלונה ברקת, אריאל הרוש, איך שתקראו לזה, קודם כל ברור שהפועל באר שבע היא האשמה בכל הסאגה הזו, תועמד לדין, לא רק על עבירה של תקנון אליפות, איחור למגרש וכאלה, גם על התנהגות בלתי הולמת, שזה משהו משמעותי. אבל עבירה של חוצפה, פשוט להיות חצופים. כן, וגם מנהלת תוציא במהלך היום מכתב משמעותי מאוד, שבעצם תבוא ותגיד, היו פה נזקים, קיורי קופר ואתה, וז'אל דלסקו, חיכינו את הרבה שעה, ישב נכון? חיכינו. אנחנו מלא, האוהדים ביציע, ועל מה? על משחקי אגו. על משחקי אגו, על זה שאלונה ברקת, שאני חושב שקצת התבלבלה בסיפור הזה, כמו עם סיפור פרשת צדק, קורה שם משהו, קופר, איך אתה רואה את הסיפור הזה? קודם כל, זה היה מאוד מתאים שזה קורה ממש ביום הראשון ללימודים, לא? עם התלבושת אחידה. אתה יודע, אם כן צריך תלבושת אחידה, לא צריך תלבושת אחידה. תשמע, אנחנו ישבנו ביציע, לקח לנו כמה דקות עד שקיבלנו את הדיווחים, ובדיוק מה קורה, ואנשים שם בלו סבלנות ביציע מתחתנו, הם עוד לא יודע, אף אחד לא ידע בדיוק מי השם, עודי פול בר שבע, משחק בטרנר, איבדו את הסבלנות. זה פשוט, זה לא עשה כבוד לאף אחד, בטח ל... נדב, בכל הכדורגל הישראלי, כן. דיברו כאילו על מה קוראים בפועל באר שבע אחרי שלוש אליפויות. אז אני אגיד לכם, בסופו של דבר, אנחנו בני אדם, ומה שעכשיו יושב בבאר שבע, שהוא כבר לא המשפחתיות שיש לה, קוראים לזה חטא יוארה. בדיוק. אפלה עם הסכך. בדיוק. וכשאתה שוכח מאיפה באת, ולאן אתה הולך, אז כבר מליקסון לא מספיק לך, והוא הקמה לא רוצה להיות, וגם הקשר האמצע שלך גם רוצה ללכת, ושיר צדק לא באמת נותן אמון במערכת, וחייב מוב מייצג התנהלות לא תקינה, ולכן באר שבע שכאילו מגלמת את המכביזם, כי אלונה היא מכביסטית, למרות שהיא באמת, כולנו נותנים לה כל התשואות, הייתה רוצה מאוד... נותנים לה את כל התשואות על מה שהיא עשתה, ומגיע לה מילים טובות. אלונה, אתה רוצה להוריד את מכבי תל אביב שרופה שהגיעה מצהלה, ולא יכולה הייתה לקנות את מכבי תל אביב, ואחר קנתה את באר שבע. אין פה להפריח את הנגד. אז יש בעלים של באר שבע של מכבי תל אביב, בעלים של ביתר של באר שבע. זה מדהים, וכולנו מאחורי העיר ובירת הנגב. אבל אל לנו להתבלבל. דו מי אתם ומאיפה באתם, וקצת איבדו פה. אני לא מאחורי העיר, אני מצטער להגיד לך, אני אוהב את זה שכולם אומרים אנחנו מאחורי, אני לא מאחורי העיר באר שבע. אתה יודע, לא, באופן כללי, כן, לא, באופן כללי. איזה עיר אתה עומד מאחורי? לא, באופן כללי, אני אשמח. זה מה שאני אומר, איזה עיר? באופן כללי, אני אשמח שהנגב יפרח ובאר שבע תצליח. למה? אני רוצה שילד בכדורגל, למה אני צריך לעמוד מאחורי באר שבע? שמייצג את העיר שגדל במחלקת הנוער, רגל נבחרת ישראל. זה נכון גם לטבריה ולאשקלון. לפני שאנחנו עוברים לרייק חיימוביץ', שופט העבר, אנחנו כבר רק משפט אחד, אתה מכיר את אלונה, כי עבדת איתה. נכון. תספר לנו מי ומי, למי שככה התבלבלו לו בשלוש שנים האחרונות. קודם כל... אבל תגיד מה שאמרת וגם אתה יודע. אחורי הקלעים. ובאוף. הכל בסדר. קודם כל, תמיד מתחילים מהצד החיובי והחזק. אצלנו זה לא עובד ככה. אז אני עובד ככה. אישה מאוד עוצמתית וחזקה. שמה שהיא עשתה בבאר שבע הוא מדהים, אבל כן, צריך לבוא ולציין, היא יושב ראש הדירקטוריון. בסופו של דבר, הכל עובר דרך אלונה, ואם דברים לא מוצאים חן בעיניה, ואם זה לא עובר דרך המקום שלה, אז יש מצב שזה לא יקרה. גם ברמת מעורבות מקצועית? אני חושב שיש לה את האימפוט שלה, כן. ואני חושב שבסופו של דבר, הבאר שבע נראית כפי שהיא נראית, ולאלונה יש משקל רב עוצמה שם. אבל אתמול זה היה פרינציפ של אלונה, או זה היה פרינציפ של, לא יודע, של ההנהלה, של... פרינציפ של מי זה היה? של אלונה שאומרת, מכבי תל אביב לא עשו במגרש שלי מה שהם רוצים. כמעט, מה זה בא באיזשהו... ודבר שני, אני שוב פונה לגיל לבנוני, דובר הפועל באר שבע, שלא הוציא עדיין הודעה, כאילו. לא, דיברתי איתו היום. אמרתי לו, גיל, אולי תתראיינו, משהו וזה, לא. אתה מבין, במכבי תל אביב תוך שנייה הוציאו הודעה, כי ניסו ככה להפיל את התיק על מכבי בהתחלה, והוציאו די מהר הודעה. אבל אריק חיימוביץ', צהריים טובים לך. שלום, צהריים טובים. אריק, תספר לנו מה בעצם אומר התקנון, והאם גרינפלד נהג כשורה, או שאולי אפילו היה צריך לבוא ולהגיד לתת איזשהו אולטימטום להרוש. אתה לא מרגיש את החולצה על פתיחת המשחק, אתה מורחק מבחינתי. תראה, גרינפלד לא רק שהוא נהג כשורה, הוא היה יותר צדיק מהאפיפיור במקרה הזה. אתם צריכים להבין, מה שקורה זה שבערך שבוע לפני המשחק, ברגע שהשופט מתמנה והוא מקבל את השיבוץ, דרך המייל הוא שולח בקשה לקבוצות, מודיע להם שהוא השופט של המשחק, הם צריכים לשלוח לו לאישור את התלבושות שלהם. צריכים להיות בעיקרון חמישה צבעים במגרש. חולצה של שוער וחולצה של הקבוצה, של באר שבע,
חולצה של שוער ושל הקבוצה של מכבי, זה הצבע של השופטים. כבר שבוע לפני המשחק, שבאר שבע שלחו את הצבעים שהם מתכוונים להופיע, השופט שלח מייל חזרה ואמר, חבר'ה, לא מקובל, התלבושת של ארוש לא יכולה להיות שחורה, מכיוון שזה דומה מאוד וזה מבלבל עם השחקנים של מכבי. הם אמרו, אנחנו לא מחליפים, והוא אמר, חבר'ה, אנחנו שבוע לפני המשחק, תחליפו, לא יהיה משחק אם זה יהיו הצבעים. הם התעקשו, ובאמת שם בבאר שבע מישהו כנראה התבלבל, האוויר פסגות כנראה עשה משהו שם על המוחות של האנשים. השופט הגיע שעתיים לפני המשחק, והוא ממשיך עם הסגה הזאת. חבר'ה, זה לא יקרה. הוא לא יכול לשחק. הוא גם אתה היית להם. גם ממשיך עם הסגה הזאת ולא מרחיק אף אחד ולא עוצר את הדבר תראה, הזה? לא, אין מה להרחיק. אנחנו מנסים להיות חכמים ולא צודקים. יושבים בחוץ 20,000 צופים, עוד כמה מאותים בבית. שחיקו יותר מרבע שעה. אבל אריק, בסופו של דבר, זה פגע בקהל. אחרי שמחכים בין 15 דקות ל-30 דקות מקסימום, השופט יכול להגיד, חבר'ה, תודה רבה. המשחק לא מתקיים, אני הולך הביתה, ושבית הדין של ההתאחדות יטפל בעניין הזה. נתקלת בתופעה כזו בעבר? לא, אף פעם לא, כי אף פעם לא קרה מצב ששופט מסביר, מבקש, באמת בא בגישה טובה, ושבוע לפני, לא תגיד שזה משהו שקרה, ואף אחד לא שם עליו. אריק, אתה יודע מי אמר לו? אתה יודע מי הדמות? אתה יודע מי הבן אדם? אני לא חושב, עם כל הכבוד לאלונה ברקת ולכל הפעולה היפה שהיא עושה בבאר שבע, אני לא חושב שזה התפקיד שלה, כי יושב ראש הדירקטוריון, כבעלים, לרדת למטה לחדר הלבשה של השופט, ולהתווכח איתו על הצבע של השוער שלה. זה פשוט לא יאומן. אם זה היה משחק באירופה, באר שבע הייתה חוטפת שם איזה 50,000 יורו קנס, והיו מעיפים אותם הביתה. זה לא יכול להיות... רגע, שאתה יודע מה, אריק, נגעת בעניין הזה, וגם היום אני מדבר עם אנשי כדורגל, אתה חושב שאלונה ברקת הייתה נוהגת כך במשחקי הליגה האירופית? כן, בוודאות היא לא הייתה נוהגת ככה. בוודאות, 1,000,000%, מכיוון ששם זה כביכול כבוד, והם מופיעים בזירה אירופאית. אבל הם עושים לעצמם, חלק מהשכונה, חלק מהביצה. הם פשוט מרשים לעצמם יותר מדי, והתחילו שם משחקי אגו, ופשוט זה לא מתאים. כנראה שהשתן עלה שם לראש לאנשים, והם חושבים לעשות מה שהם רוצים, וזה לא מתאים. והשופט, שופט בינלאומי, שבוע לפני, הוא התריע, והסביר, ומיילים, וכל מה שאתה רוצה, והם פשוט שמו פס עליו. זה לא יכול להיות. אריק, שאלה אחרונה, אתה חושב אבל שבסופו של דבר, אם אתה היום חונך של שופט שמגיע לאבא לקייס כזה, הוא צריך להיות מורחק אותו שוער? לא, הוא לא צריך להיות מורחק. גם אם הוא גורם לחמישה... זה החוקה, אבל החוקה היא לא להרחיק את השוער. אלא? אין משחק, ובית הדין ייתן לי הפסד טכני. אוקיי, אז קופה, מתקן. נניח שאתה מרחיק אותו, ומגיע שופט שוער הבא, שוער משנה. וגם הוא לא רוצה להחליף. הוא אומר, אני גם רוצה בצבע שחור. מה אתה עושה? גם אתה תרחיק? אז היית פוסק הפסד טכני, מה? חצי שעה הייתי הולך הביתה, זה מגיע לבית הדין של ההתאחדות, והם יחליטו אם זה כנראה. אוקיי, בסדר גמור. או משהו אחר. אריק אלמוביץ', תודה רבה, היית חד וברור מאוד. זה היה מעניין מאוד. ובאמת מעניין, ועזרת לנו להבין את הסיטואציה. אחרי החגים נביא את אריק אלמוביץ' לאולפן. אז אם אלונה יורדת כבעלים, באמת, לחדר השופטים, אז היא בטח יכולה גם להיכנס לחדר של בחר במחצית. אתה יודע את זה יותר טוב מאיתנו? לא, היא לא נכנסה. לגיא אזורי נכנסה? לא, גיא לא נתן לה. אוקיי. אבל אני אומר לעצמי, זה, אלונה היא מסמלת משהו בתוך הכדורגל שלנו. איפה המאמנים, או הזילות של המאמנים, מעמד המאמנים, או התרבות של הכדורגל הישראלי, ברור שזה בסדר שיהיה לה סיי, שביום ראשון אני אבוא ואני אתן לה מצגת, ואני אסביר לה ואני אשתף אותה, כי היא תשאל אותי שאלות לגיטימי לחלוטין. מה אתם יורדים לחדרי הלבשה? נכון. אתה יודע מתי פעם האחרונה שאני ראיתי יושב ראש או בעלים של קבוצה יורד, ליוויתי פעם את דני לוי בהפועל פתח תקווה, בדרבי של פתח תקווה, ובמחצית נשבע לך, הוא ירד עם הנכדה לצעוק על השופט, במחצית. והייתי בשוק. ז'אן דה רוסניקו עושה כרבה שנים. אוקיי, יש לנו את הנכדה על הקו. אז חשבנו שאלונה ברקה, אתה יודע, זה אולי זן אחר של בעלים, טיפה יותר מתורבד ומקצועי, כנראה שלא. ז'אן צריך הרבה שערים כדורגל ישראלי, ואני משוכנע שהוא מכיר כל כך הרבה מנהלים ויורים. מנהלים, פמליות היו נכנסים. בדיוק, בדיוק. אבל אתה יודע מה, בואו, תקשיבו רגע, אנחנו ניסינו לקבל את תגובת איגוד השופטים, אבל הם בחרו שלא להגיב. אז בואו אנחנו נעשה מה שנקרא שיחה בהפתעה, ליאור איגוד השופטים, יריב טפר. בואו נעשה, אנחנו בקונטרול איתנו?
בבקשה, בוא נפתיע. יאללה, בוא נפתיע את יריב תפר. תעשה גם גול של בחורה, צנצי, אולי... טוב, אנחנו שנייה, הוא בשכה מתינה, אלונה על הקו. אבל תכף אנחנו נעשה לק... תשמע, אנחנו צריכים לקבל תשובות, גם יוריגו לשופטים, מה קרה שם, למה? גם שם לא... מה עושים לאבא, מה לקח מדבר כזה? מה יקרה באמת על פי משורת הדין, מה צריך לקרות עכשיו? בדיוק. אני חושב שיהיה, לפי מה שאני מבין, קצת קראתי בתקנונים וזה... קנס כספי? הקנס... לא, הקנס... שנייה, בוא ננסה רגע. קופר, זה בשבילך. הרבה ניסיון. הלו. יריב? יריב, כן. צהריים טובים לך. צהריים טובים. נדב צנציפר, אנחנו בשידור ישיר באולפן ויינט ספורט, אולפן הספורט שלנו. אנחנו עושים איזשהו דיון על נושא עפודת השוער של אריאל הרוש. אני לא מתראיין בנושא. למה? מכיוון שדוח השיפוט הוא ראייה בכתב אישום כנראה שיוגש כנגד הקבוצה. וכדי לא לשבש הליכים בנושא, אנחנו לא נוכל לדבר. לשבש הליכים? הליכים, אז זה רצח ממדרגה שנייה, זה צריך הכל דוח יריב, שרק. קודם כל אני חושב שבאמת השופט גרינפלד בעצם הכין דוח מפורט מאוד, אבל אנחנו רוצים לשמוע מה הלקח של איגוד השופטים לאבא במקרה כזה. שזה לא קשור לשיבוש הליכים. ואני מבטיח לך שאתה לא תשב בכלא היום על זה. לא תשב בכלא, אבל... לא, אבל באמת חשוב לנו כתקשורת להבין מה... מה בעצם הפקת לקחים ממקרים כאלה? כי מחר יבוא חיימוב או רייקוביץ' או לא משנה מי, וגם לא ירצה להקשיב לשופטים. לקחים יופקו אחרי שכל העניין הזה ייבדק, והוא ייבדק על ידי בית הדין המשמעתי, ולאחר מכן אם יהיו לקחים שגם אנחנו נהיה חלק מהם, אנחנו ניישם אותם. בלי שום קשר, את כל הנושא הזה אנחנו נבדוק גם אצלנו, ואני מניח בשיתוף פעולה עם המנהלת ו... ונבדוק את הנושא. אבל אני שוכנע שבדקתם בתקנון היום מה בעצם האפשרויות בפני שופטים. אני מדבר לך, עזוב את המקרה הזה. אני מדבר לך במקרים שיכולים להגיע בעתיד. אתם בדקתם את הסיפור הזה, מה בעצם מבחינתך, מה היה אמור לעשות גרינפלד, זאת אומרת, או שופט... לא צריכים להגיע למקרים כאלה. אבל אוקיי, אבל הגענו. אני חושב שבסך הכל, איגוד השופטים נהג השורה, ששלח את זה כמו שצריך, וסיכמו על כל אחת התלבושות. מכבי תל אביב הגיע עם שלושה סטים. אתה מדבר על הפועל באר שבע שרצה להחליף או לא רצה להחליף. אני לא נכנס לעובדות המקרה. אני אומר שבשורה התחתונה, שופט המשחק צריך לאשר מדים שהוא יכול להעביר את המשחק בצורה הכי טובה ומגיע לטעות חלילה בגלל צבעים זהים או דומים. אבל מבחינתך הוא היה צריך להפסיק את המשחק הזה? זה לא משנה אם מערכת תלבושות קובעת לפני, גם בצ'מפיונס וגם בוויפה. באירופה ליג, וויפה מאשרת לפני זה תלבושות, מגיע שופט ביום המשחק, יכול למצוא שאחד התלבושות מפריעות לו כדי להעביר את המשחק בצורה... בסדר, יריב, אבל רבע שעה איחור, יותר מרבע שעה איחור בסופו של דבר, זו התוצאה של האירוע הזה אתמול. זה פוגע בתדמית של הכדורגל ופוגע בקהל. מאחר ואתם נכנסים לענייני האירוע של אתמול, שעליהם אני לא יכול לדבר כרגע, וזו הנחיה שיש. אוקיי. אז אני ממש מתנפל. מי נותן אגב הנחיה כזו? אתה יו"ר איגוד השופטים. אני מנכ"ל איגוד השופטים. מנכ"ל, סליחה. והייתי בעברי מנהל אגף המשפטי. נכון. ואלה הנחיות של בתי הדין המשמעתי, של היועצים המשפטיים, ושל טובי ההתאחדות. ברגע שמוגש כתב אישום, אף אחד לא יכול לדבר על העניינים שרלוונטיים לכתב האישום. אני מבטיח לכם שאם תבקשו מאיתנו תגובה לאחר בית הדין המשמעתי, אני אשמח להגיד... אוקיי, רק שאלה, אין בעיה. אנחנו מקבלים מה שאתה אומר רק במישור העקרוני. האם שופט כדורגל יש לו את הסמכות על פי התקנון להרחיק שוער במקרה כזה, או לכל היותר להסיק את המשחק ובעצם הפסד טכני ככל הנראה? הוא לא יכול להרחיק את השוער במקרה הספציפי הזה, אין עבירה כזאת, מעורב השופט, זה יכול להיות במקרה הרע, כרטיס צהוב. הבנתי. יכול שלא לפתוח משחק, זה כן. צהוב. אוקיי, בסדר גמור. יריב תפר, תודה רבה לך. תודה. וצהריים טובים שיהיו לך. תודה.
ביי. אז הנה, קיבלנו תשובות מאוד ברורות. לא הוציא לו צהוב. א', הוא לא הוציא לו צהוב, הוא גם יכול, על פי התקנון... לא, אבל זה לא היה התעקשות שלו, זה לא הייתה התעקשות של ארוש. שנה, אבל הוא צריך להיענש. אבל הוא... שארוש הוא לא אמין. ברוך, תראה, אתה יודע, אני אתמול דיברתי עם החבר'ה של המחלקה המשפטית, של ההתאחדות לכדורגל, הם אמרו שיכול להיות שיבדקו את אי ציות, אבל כמו שאתה אומר, ארוש באמת לא אשם פה. לא, לא, אין לו שום הגיע. עזוב, תנו לי לעמוד בשער, אני גם מכיר את אריאל אישית, בטוח שהוא מרוכז בזה. והחולצה זה משהו שנכפה מגורמים חיצוניים, שלא התנהלו כמו שצריך. היה יפה לא כתום, לא יודע. לפני שאנחנו ממשיכים, רק בהפועל באר שבע, לאור הלאום של שוקו פה, על גיל לבנוני, מוציאה הודעה. תודה רבה לגיל. להלן ההודעה, אוהדים יקרים, אוהדי הפועל באר שבע, צופי הטלוויזיה, שופט המשחק אוראל גרינפלד. רצינו רק לומר, טעינו. במשך שנים אנחנו נוהגים בהבנה ומסכימים לאין ספור בגשות שעולות. למרות שהקבוצה הביתית היא זו שאמורה לבחור את התלבושת, במשך שנים אנחנו כקבוצה ביתית מגלים גמישות במשחקים רבים. אלה בקשות שופטים ולעיתים קרובות גם בבקשות של קבוצות אורחות שלעיתים מגיעות עם סטים אחרים. טעינו אתמול משיקול הדעת ולכן אנחנו מבקשים סליחה. בברכת חג שמח ושנה טובה לכולם ולשוק עקרון. אני חייב להגיד לך, אני חייב להגיד לך, להקריא לך את התגובה הראשונה שיש פה בפייסבוק, להודעה, אם פרסם עובר, הוא תעדה, תוציאו את החולצה הכתובה בבחירה פובית, תעשו מלא כסף. תשמע, את האמת, העיצוב שלה בעתיד. בעולם, היו עושים מזה הרי, היו עושים מזה היסטוריה, אחי. בישראל. בישראל זה לא יקרה.